יום העצמאות שלי למדינת ישראל, ואני רוצה לספר לכם על מתעמלת ישראלית מדהימה שאני לא יודע כמה מכם שמעו עליה, לינוי אשרם, מתעמלת שכתפה כבר מדליות בכל מיני תחרות בעולם, עוסקת בספורט אומנותי, התעמלות אומנותית, ילדה מדהימה ישראלית, אחת נוספת שכותפת לנו ועושה לנו כבוד למי שאנחנו. אני רוצה להגיד לכולנו שחייבים גם לה, לילדה המדהימה הזאת, לעוד אישה ישראלית שעושה לכולנו כבוד, תודה. תודה ואיזה עושר ענק, 70 שנה מדינת ישראל, והיא אחת מהדברים שמפארים את כולנו. אז וואלה ספורט, יום העצמאות, 70 מדינת ישראל, תודה לכולנו ואיזה עושר 70 שנה.